עכשיו נתבונן מה המעשים של פרעו. פרעו היה משכים כל בוקר, הולך לשפת הנילוס. למה? לא תאמינו, הוא לא החזיק שירותים חוץ מכבודכם בארמון, כי הוא מעל הטבע. אז הוא הולך למים, נכנס, עושה צרכים בפנים, וכאילו לא עשה כלום, הוא שוחק קצת שחיית בוקר. ולכן הקדוש ברוך הוא שלח את משה רבנו שילך לדבר איתו בבוקר, הוא שהוא יוצא המימה. ואתם תארים לכם, משה רבנו בא אליו שהוא בדרך, הוא כבר לא יכול להתאפק, הוא אומר לו, תשמע, יש לי מה לדבר איתך. הוא לא יכול להגיד לו, תשמע, אני לא יכול, אני חייב קודם להתפנות. ואחר כך הוא תופס אותו שם, מה אתה מבין? אני לא יודע מה הוא לבש למטה, אם היה לו את הבגד הטורקי, אז יכול להיות שהוא מילא אותו תוך כדי שיחה. אבל אם זה היה חלוק או משהו כזה, זה פדיחות. בכל אופן, הקדוש ברוך הוא דווקא שלח אותו כשהוא יוצא המימה, דווקא. והיה הולך שם, עושה צרכיו כבהמה, נכנס אחר כך הביתה, יושב על הכיסא כמו מלך בכיפה, ומה מכריז? לי יאורי ואני עשיתיני. יעני הוא אלוהים. לי יאורי, היאור זה היה האלוהים של מצרים, כי הוא היה מזן ומפרנס אותם, משקה את כל מצרים. אין הרבה גשמים במצרים. אז זה נקרא אלוהים שלהם. והוא אומר, לי יאורי, היאור זה שלי, ואני עשיתיני, אני לא נבראתי מאדם, אני עשיתי את עצמי. צריך להיות אהבה להגיד דבר כזה, אבל כנראה שהמצרים לא היו בעלי השכלה גדולה, וקנו, אכלו את זה. איך אני עשיתיני? איך יכול להגיד טיפש, אני עשיתיני? אם אתה צריך לעשות את עצמך, אז זאת אומרת, לא היית, ואתה עשית את עצמך בשביל שתהיה. אם לא היית, איך עשית את עצמך? הרי לא היית. בשביל לעשות את עצמך אתה צריך להיות, ולא היית. ואם היית, איך עשית את עצמך? מחריט, אבל זה כמו ראש ממשלתנו, מר בוטן. מחריטים תמיד נמצאים בכיפה. ואפילו עם כיפה לקטנה. כן, כיפה לקטנה.